מלכים ב' פרק כ"ג. עסקנו בהרחבה בשני השיעורים האחרונים במהפכת יאשיהו. ראינו את שני השלבים של המהפכה, השלב הראשון שמתואר בדברי הימים, כיצד יאשיהו עולה, מתחיל לדרוש בהשם, מתחיל לחולל את השינוי עד בדק הבית, ואז בעקבות מציאת ספר התורה מגיע השלב השני. השלב השני שבו כל המהפכה עולה הילוך, זה כבר לא מסתכם רק בביאור העבודה זרה, אלא קריטת ברית בין עם ישראל הקדוש ברוך הוא, עשיית הפסח, חיזוק התורה והמצוות, כן, תורת משה, מהפכה שלא הייתה כדוגמתה. וכך מסכם הכתוב את מעשה ידיו של יאשיהו. תסתכלו בפרק כ"ג, פסוק כ"ה. אומר הנביא, וכמוהו לא היה לפניו מלך, אשר שב אל אדוני בכל לבבו, ובכל נפשו, ובכל מאודו, ככל תורת משה. ואחריו לא קם כמוהו. הפסוק הזה הוא פסוק מופלא. אפשר לשמוע, אם מקשיבים טוב לדברי הפסוק, אפשר לשמוע את פסוקי התורה שמקופלים בו. כן? לא היה מלך ששב אל השם בכל לבבו ובכל נפשו ובכל מאודו. כמובן, מיוסד על הפסוק, ואהבת את השם אלוקיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך. הפסוק הזה זה פסגת עבודת השם. כן? קבלת עול מלכות שמיים, שמע ישראל, ובעקבותיה ציווי על אהבת השם, כשזה השיא, בכל הלב, בכל ה... והכתוב מתאר לנו את יאשיהו באופן הזה. כן? ולא סתם, אלא ככל תורת משה. עוד פעם הדגש על החלק השני של המהפכה. כלומר שהוא נצמד לדברי התורה, מחזק את התורה, מחזק את הקשר בין עם ישראל הקדוש ברוך הוא. לפניו לא היה, ואחריו לא קם כמוהו. גם זה מזכיר לנו את הפסוקים האחרונים של התורה, כן? בפרשת בזאת הברכה, כאשר נפרדים ממשה רבנו, כן? אומרת התורה, ולא קם נביא עוד בישראל כמשה אשר ידעו אדוני פנים אל פנים. לא קם עוד כמותו. גם על יאשיהו כתוב, לא קם עוד כמותו, בהיבט הזה של התשובה, מיד אחרי שהזכירו את תורת משה. כלומר, יש פה קו ישיר בין יאשיהו לבין משה רבנו לבין תורת משה. כלומר, באמת יאשיהו חולל פה מהפכה, תהליך שלא היה כמותו מאז ומעולם. ושימו לב, גם חזקיהו עשה מהפכה הגדולה, אבל הכתוב מעיד שהתשובה שהייתה אצל יאשיהו לא הייתה כמותה. אולי זה קשור גם לנקודת הפתיחה. אתם זוכרים שעסקנו בשיעור הראשון על המהפכה בשאלה מאיפה זה צמח. יאשיהו אחרי 70 שנות עבודה זרה, הוא ממש צריך, הוא בעצמו, לעבור איזשהו תהליך של תשובה וכן הלאה. ואחרי כל ההתפעלות וההתלהבות, אנחנו עוברים לפסוק הבא. הפסוק הבא, ככה מצנן אותנו בכיתון של צוננים, אך לא שב אדוני מחרון אפו הגדול, אשר חרה אפו ביהודה על כל הכעסים אשר יכעיסו מנשה. ויאמר אדוני גם את יהודה אסיר מעל פניי, כאשר אסירותי את ישראל, ומאסתי את העיר הזאת אשר בחרתי את ירושלים, ואת הבית אשר אמרתי יהיה שמי שם. הפער בין הפסוקים הללו אומר דרשני. כלומר, הפסוק אומר שלא קם מי שעשה תשובה גדולה כמו יאשיהו. לא היה מלך לפניו ששב אל השם בכל לבבו. והפסוק הבא אומר, בכל זאת לא שב השם מחרון אפו. והשאלה כמובן זועקת. על מה ולמה? וכי ננעלו שערי תשובה? ייתכן לומר, כן, ננעלו שערי תשובה. ראינו שכאשר יאשיהו מוצא את ספר התורה ושולח לחולדה הנביאה, אז חולדה אכן אומרת, תגידו למי ששלח אתכם,
שאכן כך, כה אמר השם, הנני מביא רעה אל המקום הזה ועל יושביו. אבל כבר ראינו בשיעור שעבר את דברי ירמיהו ואת דברי צפניה, שני הנביאים שהיו בימי יאשיהו, ושניהם באו ואמרו, התקוששו וקושו, אמר הנביא צפניה. כלומר, תתעוררו, תעשו תשובה, תבדקו את עצמכם, אולי לא יגיע יום השם. ירמיהו אומר, קדימה, שובו אולי, אמר השם, אם תשוב. כלומר, עוד לא ננעלו שערי תשובה. אז מה אפשר היה לעשות שיושיהו לא עשה? הכתוב מעיד שלא הייתה תשובה כזאת. ואף על פי כן, זה לא מתקבל, הדבר ודאי זועק. כשמתבוננים בהמשך, בדרך שבה יושיהו מצא את מותו, השאלה רק מתעצמת. בואו נקרא את הפסוקים הבאים. כתוב כך, פסוק כ"ט, בימיו של יושיהו, בימיו עלה פרעה נכו מלך מצרים על מלך אשור על נהר פרת. וילך המלך יושיהו לקראתו וימיתהו במגידו, קירותו אותו. וירכיבו עבדיו מת ממגידו והביאו ירושלים ויקברו בקבורתו. ויקח עם הארץ את יהואחז בן יושיהו וימשכו אותו וימליכו אותו תחת אביו. כן, מותו של יושיהו מאוד מאכזב. זאת אומרת, זה לא המיטה שמאפיינת את המלכים הצדיקים. בדרך כלל, המלכים הצדיקים מתים על משכבם בשלום. יושיהו יוצא למלחמה, ושם מוצא את מותו. אגב, אנחנו נראה בהמשך את תיאור המלחמה, לא סתם שהוא מוצא את מותו, תיאור המיטה שלו מאוד מזכיר את מותו של אחאב, מלך ישראל. כלומר, אם על יושיהו נאמר שלא היה מלך שעשה תשובה גדולה כמותו, הרי על אחאב נאמר שלא היה מלך, כן, שהחטיא את עם ישראל וכסה עבודה זרה, ושניהם מתים באותה מיטה. וזה כמובן, דרשני, זו תורה וזה שכרה. מה פשר הדבר? כדי לנסות ולענות על השאלות ששאלנו, בואו ננסה להתבונן בדברי הנביא ירמיהו. כפי שהזכרנו, הנביא שמלווה את המהפכה של יושיהו זה הנביא ירמיהו. בואו נראה מתוך דבריו וננסה אולי להבין את המתרחש פה באותה התקופה. אז תפתחו בבקשה בירמיהו בפרק ב'. ירמיהו בפרק ב', הפסוקים הראשונים, פסוקים נפלאים, כן, הלוך וקראת באוזני ירושלים למור, כה אמר אדוני, זכרתי לחסד נעורייך, אהבת כלולותייך, לכתך אחריי במדבר בארץ לא זרוע. פסוקים מאוד חשובים. ככה ירמיהו יוצא לדרך ופותח בפסוקים מאוד מעודדים ויפים, אבל מיד המנגינה משתנית. בפרק ב', המשך הפרק, זו נבואה מאוד מאוד קשה על עבודה זרה. כן, בואו נקרא אותה, נקרא בדילוג. פסוק ד', שמעו דבר אדוני בית יעקב וכל משפחות בית ישראל. כה אמר אדוני, מה מצאו אבותיכם בי עוול כי רחקו מעליי וילכו אחרי האבל ויהבלו. כבר, מה קרה? למה עם ישראל עוזב את הקדוש ברוך הוא ומחליף אותו בהבלים, בעבודה זרה? כן, אני קופץ לפסוק י' א', או פסוק י', כי עברו יהיה חיתיים וראו, וכדר שלחו והתבוננו מאוד וראו אין הייתה כזאת. שלחו פה שליחים לכל הגויים. תגידו, האם הייתה תופעה כזאת אצל הגויים? ההמיר גוי אלוהים, והם הלא אלוהים, ועמי המיר כבודו ולא יועיל. האם מצאתם פעם שאיזה גוי החליף את האלוהים שלו באלוהים אחרים? והם הרי עובדים הבל וריק, ובכל זאת נשארו נאמנים. ועם ישראל עובד את הקדוש ברוך הוא, ומחליף אותו חלילה בהבל הבלים. שומו שמיים על זאת, וסערו חרבו מאוד נאום אדוני, כי שתיים רעות עשה עמי. אותי עזבו מקור מים חיים וכו'. ויש פה תוכחה מאוד מאוד קשה לעם ישראל, שעובדים עבודה זרה, והכתוב בהמשך מפרט. כן, תשימו לב, פסוק כ'.
כי מעולם שברתי ולך, ניתקתי מוסרותייך, ותאמרי, לא אבור, כי על כל גבעה גבוהה ותחת כל עץ רענן את צועה זונה. פסוק כ"ז, אומרים לעץ, אבי אתה, ולאבן, את יליתנו. כלומר, יש פה נבואה מאוד מאוד קשה לעם ישראל, שעוזבים את הקדוש ברוך הוא ועובדים עבודה זרה. בתוך הנבואה הזאת יש פסוקים מאוד מאוד משונים. כלומר, בא הנביא ומוסר את הדברים הקשים הללו לעם ישראל, ומה התגובה של עם ישראל? ובואו נראה, כמה פעמים הם חוזרים על אותה טענה. תסתכלו בבקשה, למשל, פסוק כ' שקראנו מקודם, אומר להם הנביא, כי מעולם שברתי ולך, ניתקתי מוסרותייך, ותאמרי, לא אעבור. על מה אתה מדבר? מה פתאום? אנחנו לא עברנו על דברי השם. אומר להם הנביא, איך אתם אומרים דבר כזה? כי על כל גבעה גבוהה ותחת כל עץ רענה, נעצו הזונה. והם ממשיכים, פסוק כף ג', איך תאמרי לא נתמתי אחרי הבעלים, לא הלכתי. כבר באים מעבורי, על מה אתה מדבר? מי הוא? מה אתה מדבר? מה פתאום? אנחנו עובדים עבודה זרה? מה פתאום? על מה אתה מדבר? וכן בהמשך, כן? בפסוק, אפילו יש להם טענה כלפי הקדוש ברוך הוא, פסוק כ"ט, למה תריבו אליי? כולכם פשעתם בנאום אדוני, לשווא הכיתי את בניכם? מוסר לא לקחו. כלומר, מה הם בעצם טוענים? לשווא הכית את בנינו. זאת אומרת, יש פה איזשהו פער עצום בין תוכחת הנביא לתגובת העם. אתם יודעים, זה לא יכול להיות דבר כזה. כלומר, כשבא הנביא ואומר, תראו, איך אתם עוזבים את השם ועובדים עבודה זרה? אז יכול להיות שהם יגידו לנביא, בסדר, שכוח, תודה, שחרר. לא מתרגשים. ויכול להיות שהם יגידו, וואלה, נחשוב על זה. אבל מה פה? יש פה שיח של חרשים. זאת אומרת, אומר להם ירמיהו, איך אתם עוזבים את השם ועובדים עבודה זרה? שתיים רעות עשה עמי, מה אתה מדבר? אין לנו מושג על מה אתה מדבר. כן, כאילו, הפער פה הוא פער עצום. כן, בפסוק למד ה', ותאמרי כי ניקיתי. עכשיו, מה אתה רוצה? אנחנו בסדר. מה פשר הפער הזה? מסתבר לומר, ותכף נוכיח את זה. הפרק הזה נאמר בימי יאשיהו. קודם כל זה מסתבר. למה זה מסתבר? כי ירמיהו מתחיל להינבא בימי יאשיהו, זה המלך הראשון שהוא מנבא, שהוא ניבא בימיו, אנחנו בתחילת הספר. אמנם ספר ירמיהו לא מסודר כרונולוגית, אבל כפי שתכף נוכיח, הפרקים הללו נאמרים בימי יאשיהו. מה קרה בימי יאשיהו? אמרנו שיאשיהו עולה אחרי 70 שנות עבודה זרה, אבל יאשיהו מחולל מהפכה. קראנו באריכות את המהפכה של יאשיהו. המהפכה של יאשיהו כללה ביעור עבודה זרה. עוברים ממקום למקום, הורסים את האשרות, הורסים את מזבחות הבעל, שוברים את הפסלים, שוברים את האלילים, מחריטים את הבמות, הורסים הכל. בא הנביא ירמיהו וזועק על העם. איך אתם עוזבים את הקדוש ברוך הוא? איך אתם עובדים עבודה זרה? מה פשר הדבר הזה? למה אתם הולכים אחרי הבעלים? למה אתם הולכים אחרי האשרות? למה זה? באים העם, מסתכלים על ירמיהו, ואומרים לו, ירמיהו, מה אתה מדבר? אנחנו? עבודה זרה? זה היה, זה היסטוריה. אנחנו כבר לא שם, כן? פסוק למדי, ותאמרי כי ניקיתי. אנחנו עשינו תשובה. אנחנו ביחד עם יאשיהו, היה מבצע, כן, מבצע בער עבודה זרה מארצך, הלכנו, אספנו, שרפנו, ביארנו הכל, מה אתה מדבר? מה רוצה ירמיהו? ירמיהו, רבותיי, הנבואה היא בוחנת כליות ולב. ירמיהו מתבונן פנימה. מי שמסתכל מבחוץ, רואה מהפכה עצומה. מי שמסתכל מבחוץ רואה פלא עצום. אחרי 70 שנות עבודה זרה,
המלך יושיהו מעורר את העם, וכולם נרתמים, וכולם זורקים את העבודה זרה, וכולם מבארים, וכולם הרסו. לא רק ביהודה, אפילו בישראל, אתם זוכרים, לוקחים את העצמות של כהני עבודה זרה, שורפים אותם על המזבחות, פילי פלאים. אבל הנביא מתבונן פנימה, וכשהוא מתבונן פנימה הוא רואה ששום דבר לא השתנה. לא שום דבר, אולי אני מגזים. העם לא שם. הם עושים את זה. למה הם עושים את זה? כי המלך ציווה לעשות. אגב, גם היה מעמד גדול ומעמד מרשים, והפסח עשה, והברית, יכול להיות שהם עמדו בירושלים ואמרו, כן, השם הוא האלוקים, לא במילים האלה, אבל אפרופו המילים שעם ישראל עמדו, אבל גם שעם ישראל בהר הכרמל, במעמד של אליהו, זועקים השם הוא האלוקים, הם התכוונו לזה. בפרק אחרי זה חזרו לעבוד עבודה זרה. זה מה שקרה גם פה. כלומר, הם עולים לירושלים, הם עושים את הפסח בירושלים, הם קורטים את הברית, ויכול להיות שהם באמת מתכוונים לזה באותו רגע. אבל כשהם חוזרים לחזרה לבתיהם, זה עדיין שם. אתה לא עוקר 70 שנות עבודה זרה ברגע. אתה לא עוקר הרגלים של דורות בשנייה אחת. וירמיהו רואה פנימה, וירמיהו זועק. הרי ירמיהו זה שנזעק, הוא כל תקוותיו ביושיהו. ראינו בפרק י' איך הוא מסייע לו בברית. אבל ירמיהו נחרד. הוא אומר, רגע, זה לא זה. זה לא זה. והוא פונה לעם ואומר להם, פסוק כ"ב, כי אם תחבזי בנתר ותרבי לך בורית, נחתם עוונך לפניי, נאום אדוני אלוהים. כלומר, זה לא עוזר רק לחבס ככה מבחוץ. הכתם עדיין קיים. כדי לנקות את הכתם צריך לעשות תהליך פנימי. העם טוען פסוק למדי ותאמרי כי ניקיתי עכשיו אפו ממני. הקדוש ברוך הוא כבר זהו, עשינו תשובה. אומר להם ירמיהו זה לא מספיק. ובואו נראה את הדברים האלו מפורשים. תסתכלו בפרק ג' פסוק ו'. פרק ג' פסוק ו', ויאמר אדוני אליי בימי יאשיהו המלך, הראית אשר עשתה משובה ישראל, הולכה היא על כל הר גבוה ואל תחת כל עץ רענן ותזני שם. קודם כל כתוב פה במפורש שהנבואה הזאת נאמרת בימי יאשיהו. אומר הנביא, ראית מה עשתה ממלכת ישראל? עבדו עבודה זרה? ניסיתי, שלחתי נביאים, לא עשו תשובה. ואומר אחרי עשותה את כל אלה אליי תשוב ולא שבה. ותרא בגודה אחותה יהודה. כלומר, ממלכת ישראל, עבדו עבודה זרה, הנביאים נשלחו, לא עשו תשובה. מה קרה לממלכת ישראל? חרבה. מה הציפייה כרגע מיהודה? תתבוננו מה קרה לממלכת ישראל ותפיקו את הלקחים הנדרשים. אבל זה לא קורה. וערה... כי על כל הודות אשר ניאפה משובה ישראל, שילחתיה, ואתן את ספר קריטותיה אליה, ולא יראה בוגדה יהודה אחותה, ותלך ותיזן גם היא. מה עושה הממלכת יהודה? גם הם עובדים עבודה זרה. והיה מכל זנותה, ותכנף את הארץ, ותנף את האבן ואת העץ. וגם בכל זאת, שימו לב לפסוק הבא, וגם בכל זאת לא שווה אליי בגודה אחותה יהודה בכל ליבה, כי אם בשקר נאום אדוני. מה כתוב פה בפסוק? לא כתוב שהם לא עשו תשובה. כתוב שהתשובה שנעשתה היא תשובת שקר. היא לא תשובה בכל הלב. ועל זה רבותיי ירמיהו זועק. הכתוב הזה הוא בימי יאשיהו. עכשיו הכתוב הזה מדבר אחרי תהליך התשובה. כי לפני שיאשיהו מתעורר אין תהליך תשובה, על מה אנחנו מדברים? עומד הנביא ומטריע, זה לא מספיק, זה לא בא מכל הלב, זוהי תשובה של שקר. והוא זועק את זה הלוך וזעוק. תסתכלו בפרק ד'. אם תשוב ישראל נאום אדוני אליי תשוב. ואם תסיר שיקוציך מפניי ולא תנוד, לא תנוד הכוונה, אל תתנדנד. בסדר, עכשיו מסלקים, אחרי זה מחזירים, עכשיו, אלא תהיה עם זה עד הסוף. אם תעשה את זה, עוד יש תקווה. פסוק ג',
כי כה אמר אדוני לאיש יהודה ולירושלים, נירו לכם ניר ואל תזרעו אל קוצים. כלומר, לחרוש כדי לזרוע זה מצוין, אבל לפני שאתה חורש, תנקה את הקוצים מהשדה. כלומר, קורטים ברית, מתחילים לשמור מצוות, מצוין. אבל לפני זה, סלקו את העבודה זרה באמת. הימולו להשם, והסירו אורלות לבבכם, איש יהודה ויושבי ירושלים, פן תצא כאש חמתי ובערה, ואין מחבא מפני רוע מעל עליכם. ירמיהו זועק, רבותיי. ירמיהו זועק. והדברים שלו נופלים על אוזניים ערלות. הוא מנסה כל מה שהוא יכול. הוא מטריע, הוא מאיים. הפרקים הללו מלאים באיום על האויב שעתיד לבוא מצפון ולהחריד טה-טה-טה-טה. אף אחד לא שומע לו. מדוע? שימו לב. כל המציאות, כפי שאמרנו פעמים רבות, כל המציאות מורה אחרת מדברי ירמיהו. ותנסו רגע לדמיין, אתה עכשיו מגיע מבחוץ, כן? כלומר, תנסו רגע לתאר, אם אנחנו צופים באיזה סרט שמתאר את המצב, אתה מגיע מבחוץ. הפרשננו, כן? אהודי אריה, מצגל, לא יודע, יושבים שם ועל כס הפרשנות ועכשיו נותנים פרשנות לזה. מה הם רואים? הם רואים, כאילו אתה עושה תמונה של לפני ואחרי. לפני, הכל מלא עבודה זרה, הכל מלא אשרות, הכל הזה. פתאום אתה רואה תמונות, את כל העם יוצאים, עורסים, מבארים, קורטים, טה-טה-טה, נקים מעבודה זרה. הברית של יושיהו, הפסח שנעשה, פילה פלאים. אין עבודה זרה. יותר מזה, בא ירמיהו ואומר, תדעו לכם, אם אתם לא תעשו תשובה, יבוא אויב מצפון, כן? והאויב הזה הוא מתאר בצורה מאוד מאוד דרמטית את האויב הזה שיבוא מצפון ואת האיום שלו וכן הלאה וכן הלאה. כן, עלה אריה מסובכו ומשחית גויים, נסע יצא ממקור, חיקרו סכים, ספדו ואלילו, כי לא שב חרון אף אדוני ממנו. אף אחד לא חוגר סכים. מי זה האויב מצפון? מה? מה פתאום? מי זה בבל? אשור! רבותיי, האויב, אתם צודקים, ירמיהו מתכוון לבבל, אבל מבחינת העם, כשהעם שומע אויב מצפון, מי זה האויב מצפון? האויב מצפון זה אשור. אנחנו נמצאים, אני מזכיר לכם, שאשור נכנסה פה לזירה בימי אחז. אחז אביו של חזקיהו. אנחנו נמצאים, זאת אומרת, מעל 100 שנה, שאשור היא האימפריה ששלטה פה במרחב. בתקופה הזאת היא הגלתה את ממלכת ישראל. בתקופה הזאת היא כמלט החריבה את יהודה בימי חזקיהו. אחרי הישועה הגדולה שהייתה, הם הסתלקו, אבל הם חזרו שוב ושיעבדו את ישראל בימי מנשה ועמון. הם לקחו את מנשה בשבי. מלך יהודה היה קלו אצלם. זה האויב מצפון. מה קרה לאויב מצפון בימי יושיהו? בודאי, בימי יושיהו ממלכת אשור קרסה. בימי יושיהו, אחרי כ-150 שנה, שזה בפרספקטיבה היסטורית, זו תקופה מדהימה, כבר קחו את ארצות הברית, האימפריה החזקה וכדומה. ממתי ארצות הברית היא האימפריה החזקה? מאחרי מלחמת העולם השנייה. לא, פחות או יותר. אולי מהראשונה כבר, אבל מאחרי מלחמת העולם השנייה, היא המעצמה, היו שתיים, היא וברית המועצות, ברית המועצות קרצה, היא נשארה. שתיים. סינים התחילו לעלות, מה קורה איתם עכשיו? לא ברור. מעל 100 שנים. והנה מגיעים לימי יושיהו, ואין אשור. אשור קרסו. הממלכה האשורית נפלה. יש פה חופש, אתם זוכרים, דיברנו על על הציפיות המשיחיות, הזדמנות לאחד סוף סוף את יהודה ואת ישראל. אומר מי הוא יבוא, אויב מצפון. הוא אומר, מה אתה מדבר? איזה אויב מצפון? אין אויב מצפון. היה, קרס. אתה יודע למה הוא קרס? למה אויב מצפון קרס? למה 100 ומשהו שנים הוא זה ועכשיו פתאום הוא קרס? כי אנחנו עובדים את השם. כי ביארנו את העבודה זרה. אז מה אתה רוצה? מה אתה רוצה? תפסיק, אתה רק רואה שחורות. ניתן להם איזה, נצא מעזה, יראו עלינו טילים.
לאשדוד. די כבר, תפסיקו עם הדמיונות האלו. רואים שחורות, מפחידים את כולם, וזה, מה אתם, תהיה התנתקות אמיר. בואו, אנחנו נראה להם מה זה. אני זוכר את הזה. אבל זה לא סתם. כולם מחפשים כל הזמן להתעלות בתקוות, להתעלות בזה. העם נמצא באופוריה בימי יושיהו. המצב טוב. יהודה וישראל התאחדו, היה פסח גדול, הייתה ברית עולה, היה זה, ופתאום מגיע הרואה שחורות הזה. ואני מזכיר לכם, אנחנו לא לומדים עכשיו ירמיהו, אבל אני מזכיר לכם שנתוני הפתיחה של ירמיהו הם מאוד מאוד בעייתיים. הוא מענתות ולא מירושלים. הוא מהפריפריה. הוא צעיר. ענתות אולי, היו שם משפחות כהנים שנדחו, כן, אביתר, בתחילת ספר מלכים. ומגיע ירמיהו הזה ומתחיל לזעוק ומתחיל לאיים עלינו ומתחיל... היה קשה מאוד לקבל את דבריו. עכשיו, לא רק שהיה קשה, הוא שילם על זה מחיר אישי מאוד מאוד כבד. אפילו בענתות, במגרש הביתי שלו, רצו לחסל אותו. די, נשבר כבר ממנו. אי אפשר, כל פעם אתה בטוח שזהו, אחרי כל כך הרבה שנים יש לנו שקט ושלווה, והוא כל הזמן בא ו... כן, תסתכלו ככה, דפדפו רגע לפרק י' א', פרק י' א', פסוק י' ת', אומר הנביא, ואני ככבש אלוף יובל לטבוח. אני כמו כבש שמובל לשחיטה, רוצים להרוג אותי. ולא ידעתי כי עליי חשבו מחשבות. זממו לחסל אותי, לא ידעתי. מה רצו לעשות? נשחית עץ בלחמו ונחרטנו מארץ חיים. די כבר, נשבר ממנו. בוא זה, מה נעשה? מה פירוש נשחית העץ בלחמו? נשים לו רעל בלחם. כלומר, זממו להרעיל את ירמיהו, לחסל אותו. סוכף, ואדוני צבאות, שופט צדק, בוחן כליות ולב, אראה נקמתך מהם כי אליך גיליתי את רבי. כלומר, הקדוש ברוך הוא הציל אותו, והוא מבקש תנקום בהם. לכן כה אמר אדוני על אנשי ענתות המבקשים את נפשך למור, לא תנווה בשם אדוני ולא תמות בידינו. שימו לב, אנשי ענתות זה הכפר שלו. הם אומרים לירמיהו, תפסיק להינווה בשם השם אחרת תמות. עכשיו, זה לא סתם. זה לא סתם שאומרים די זה, הם מאשימים אותו שהוא לוי שקר. לא יכול להיות, תפסיק עם ה... כל פה בסדר, אנחנו בזה ואתה... קצור, אנחנו לא בספר ירמיהו, לא ככה את כל התלאות שירמיהו עבר, כמה וכמה פעמים ניסו להתנקש בחייו, נעזוב את זה כרגע. אבל הנקודה שאני רוצה לומר היא שהמציאות הורתה אחרת. מי שמתבונן מכס הפרשן הרואה כלפי חוץ, רואה פה משיח. אין איום, יש עצמאות. הממלכות מתאחדות, העם נראה בתהליך עצום של תשובה. ורק הנביא שבוחן כליות ולב ורואה את הפרשנות של המציאות בעיניים פנימיות, רואה פה משהו אחר לגמרי. הוא רואה שלא השתנה שום דבר בהמת. הם עוד קשורים לעבודה זרה, הם עוד אחוזים בה. ברגע שיושיהו יוריד קצת את ה... כן, ישחרר קצת את הלחץ, הם מיד יחזרו לזה. ואולי הם כבר שם בליבותיהם. יכול להיות שפיזית, בפועל הם כרגע לא עובדים, כי אסור, כי מפחדים, כי זה, אבל הם שם. ועל זה יושיהו בא, ועל זה ירמיהו, סליחה, בא וזועק. חז"ל, כדרכם בקודש, מתארים את זה בצורה ציורית. המדרש באיכה רבה, כן, איכה רבה, מגילת הקינות שעוד נדבר עליה בהמשך השיעור, מתאר המדרש בצורה מאוד ציורית איך יושיהו שולח שני תלמידי חכמים לעבור בבתים ולבדוק שאכן בבית אין עבודה זרה. ודפיקות בדלת, נכנסים, בודקים, מחפשים, רואים שהכל בסדר, יוצאים. כשהם יוצאים, באים האנשים ומוציאים את הפסלים שלהם מהסליק ו... כן? אז אני לא יודע אם זה מה שקרה בפועל, אבל ודאי זה מה שהמדרש רוצה. יכול להיות שהם לא הוציאו, הם באמת ביאו כי הם פחדו, אבל הכוונה היא שהם שם. אולי הם גם החביאו. ועל זה זועק הנביא.
אבל זה גם הסיבה שהוא מתנדש בלשון כל כך מלטה ותקופה. הוא היה צריך כאילו באמת... הוא מנס... בוודאי. לא רק זה. לא רק זה, כי הוא מבין, הוא מבין שזה רגע קריטי. הרי תזכרו בדברי חולדה. יושיהו מוצא את ספר התורה פתוח במילים יולך השם אותך ואת מלכך. גלות, חורבן. כשהוא הולך לדרוש בחולדה הנביאה, כן, לדרוש בהשם דרך חולדה, אז היא אומרת לו, אכן כך. הנני מביא רע אל המקום הזה, ועל יושביו את כל דברי הספר אשר קרא מלך יהודה. אנחנו על סף חורבן. זאת ההזדמנות האחרונה. יושיהו, אתם יודעים, אתה על סף תהום, וזה ממש, הכל מונח על כף המאזניים, פה. וירמיהו משתולל. כל מה שהוא יכול לעשות. אף אחד לא איתו, המציאות מורה אחרת, הוא מנסה לזעזע, הוא מנסה לטלטל בכל דרך שהוא רק יכול לעשות. כלומר, יש פער עצום רבותיי, בין המקום הרוחני שיושיהו נמצא בו, למקום הרוחני שהעם נמצא בו. עכשיו חשוב לי להגיד, כשאני אומר העם, דיברנו על זה פעמים רבות, זה לא 100%, זה לא שחור ולבן. ברור שחלק גדול מהעם עם יושיהו, שחלק עשו תהליך וזה, אבל כנראה המסה הקריטית לא שם. המסה הקריטית לא שם. יש פער בין מה שהתהליך של יושיהו בעצמו עובר, לבין מה שהעם עובר. והפער הזה מוביל גם לנפילתו של יושיהו. ובואו נקרא את סיפור המלחמה שבה הוא מוצא את מותו בדברי הימים. תפתחו בבקשה בדברי הימים בפרק למד-ה, דברי הימים ב' כמובן, פרק למד-ה, פסוק י"ט. ב-18 שנה למלכות יושיהו נעשה הפסח הזה. אחרי כל זאת, אשר הכין יושיהו את הבית, כלומר אחרי המהפכה, אחרי הפסח, אחרי בדק הבית, עלה נכו מלך מצרים להילחם בחרקמיש על פרט, ויצא לקראתו יושיהו. כלומר, פרעו מלך מצרים יוצא להילחם. הוא לא יוצא להילחם בישראל. הוא יוצא להילחם בחרקמיש על נהר פרט. במי הוא יוצא להילחם? שימו לב, בדברי הימים לא כתוב. כתוב שהוא הולך להילחם, לא כתוב במי. במלכים היה כתוב שהוא יוצא להילחם על אשור. אבל על פי העדויות שיש לנו, מכל מיני מקורות, בין היתר כתבי יוסף בן מתתיהו, הוא לא יוצא להילחם נגד אשור, כן, גם ככה משמע מספר ירמיהו, אלא הוא יוצא להילחם על אשור, הכוונה לעזור לאשור. בבל, שהם עדיין לא אימפריה, הם מדינה שכנה ליד אשור, בבל הם אלה שבעצם מביאים לנפילתה של אשור. ופרעו יוצא להילחם בבבל ולסייע לאשור. למה? כנראה שהוא חושש מההתפשטות של הבבלים. מה עושה יושיהו? יוצא לקראתו. ויצא לקראתו יושיהו. וישלח אליו מלאכים לאמור, מה לי ולך מלך יהודה? לא עליך אתה היום, כי אל בית מלחמתי. ואלוהים אמר לבעלני, חדל לך מאלוהים אשר עמי ואל ישחיתך. אומר פרעה ליושיהו שני דברים. הדבר הראשון זה שחרר, אני לא בא להילחם בך. אני בסך הכל בא לעבור דרכך, אל תצא, אני לא הולך לעשות כלום, תן לי לעבור. אבל הוא אומר פה עוד דבר מאוד מעניין. ואלוהים אמר לבעלני, חדל לך מאלוהים אשר עמי ואל ישחיתך. מי זה האלוהים או האלוקים המדובר? האם הכוונה
אלוהי מצרים. זאת אומרת, אני הולך בשליחות, אל תפריע לי. אבל אז לא ברור, למה הוא צריך להגיד את זה ליושיהו, מה הנקודה, מה זה. בוא נשאיר את זה כרגע פתוח. ולא הסב יושיהו פניו ממנו, כי להילחם בו יתחפש. ולא שמע אל דברי נכו מפי אלוהים, ויבוא להילחם בבקעת מגידו. שימו לב לפסוק הזה. ולא שמע אל דברי נכו מפי אלוהים. זאת אומרת, אם נכו מדבר מצד אלוהי מצרים, אז מה צריך לכתוב את זה? ישיהו צריך להתייחס ולהתרגש מזה, להפך. אלא אם כן, אומר לו פרו, הקדוש ברוך הוא איתי. אני לא סתם הולך, אני הולך בשליחותו. מה לו ולריבונו של עולם? תכף נראה. ויבוא להילחם בבקעת מגידו. ויורו היורים למלך יושיהו. ויאמר המלך לעבדיו, העבירוני כי החולתי מאוד. כלומר, יושיהו נמצא על המרכבה וחוטף חץ. אומר להם, נפגעתי, תעבירו אותי למרכבה אחרת. ויעבירו עבדיו מן המרכבה וירכיבו על רכב המשנה אשר לו. ויוליכו ירושלים וימות ויקבר בקברות אבותיו. וכל יהודה וירושלים מתאבלים על יושיהו. הסיפור הזה סיפור מוזר. למה יושיהו יוצא להילחם? הרי פרעו מצרים זו מעצמה. הוא לא בא להילחם בך, למה אתה יוצא להילחם? מה פשר הנימוקים האלה? הקדוש ברוך הוא שלח אותי, אתה יוצא ו... מי מתחפש בו? כי להילחם בו יתחפש? לא ברור. יש מהמפרשים אמרו שיושיהו לא מאמין. כי להילחם בו יתחפש, הכוונה אחות שפרעו מתחפש. עושה לנו הצגה, הוא אומר שהוא רוצה רק לעבור, אבל אז פתאום יעשה סיבוב ויעלה כנגדנו. ולכן, אומר יושיהו, אני לא סומך עליך, אני לא מוכן שתעבור בארצי ויוצא להילחם. אפשרות אחת. אפשרות שנייה זה שיושיהו, מבחינה מדינית, הוא לא מוכן, הוא רוצה לעצור את פרעה. למה הוא רוצה לעצור את פרעה? אם כפי שהסברנו, פרעה הולך לעזור לאשור, אז זה מאוד מובן. אשור זה האויב הכי חזק של ממלכת ישראל ויהודה כבר מעל 100 שנים. הם עכשיו נפלו, קרסו, אתה עכשיו הולך לעזור להם? לא רוצה. זה יפגע בנו. אם פרעה ואשור יחברו ביחד, הרי ישראל מצויה בתווך, לכן הוא לא מוכן לתת לו. אז זה מסביר לנו מבחינה מדינית למה יושיהו עשה את מה שעשה. אבל עדיין זה לא פשוט. כדי לצאת נגד פרעה, אתה חייב דבר אחד. אתה חייב ביטחון מלא בקדוש ברוך. צבאית זה לא כוחות. עם כל הכבוד ליהודה, וזה לא כוחות. פרעה מלך מצרים, זה מצרים, זה ליגה אחרת. אומרים חז"ל, יושיהו דרש כך, כתוב, אם בחוקותיי תלך ואת מצוותיי תשמרו ועשיתם תחיית פרשת בחוקותיי, ונתתי שלום בארץ, וחרב לא תעבור בארצכם. אם יש שלום בארץ, אז ברור שחרב לא. מה זה חרב לא תעבור בארצכם? אפילו לא לעבור רק כדי להילחם במישהו אחר. זאת לא מבעיה שלא ילחמו בכם, אבל אפילו עצמאות. מדינה ריבונית לא נותנת לצבא זר לעבור בארצם. אומר יושיהו, אנחנו במדרגה של אם בחוקותיי תלכו, אחרי כל המהפכה שעשינו, אחרי כל התהליך שעשינו, ראויות הברכות של פרשת בחוקותיי להתקיים בנו. ראוי שיתקיים בנו וחרב לא תעבור בארצכם. ולכן הוא יוצא. אומרים חז"ל, היה ויכוח. מי עומד כנגדו? ירמיה. אומר פרעה, אלוהים אמר לבעלני, חדל לך מאלוקים אשר עימי. ולא שמע אל דברי נכו מפי אלוקים. מתאר המדרש באיכה רבה, שבא ירמיהו ואומר ליושיהו, מה שעושה פרעה זה רצוי על ידי השם. הוא מביא פסוק מספר ישעיהו, וסכסכתי מצרים במצרים. זה רצון השם. עכשיו, זה לא שירמיהו אומר, קיבלתי נבואה שכך הדבר, כי אחרת יושיהו לא היה עובר על דברי נביא.
אבל חזל מתארים לנו ציורית ויכוח בין ירמיהו ליושיהו. ירמיהו אמר, תן לו לעבור, זה רצון השם, ויושיהו אמר, אני לא נותן לו. אני לא יודע אם הוויכוח הזה היה בפועל. אבל חזל רוצים לבוא ולהגיד לנו שזה בעצם הוויכוח שיש בין ירמיהו לבין יושיהו על מצב הדור. יושיהו אומר, וחרב לא תעבור בארצכם. אנחנו נלך ונעצור והקדוש ברוך הוא יהיה איתנו. כי יושיהו אחרי המעבר, עכשיו הוא צודק, אם כל העם היו במקום שיושיהו נמצא בו, אם כולם היו עושים תשובה כמו יושיהו, אז אכן כך היה קורה. אבל אומר לו ירמיהו, העם לא שם. אתה טועה. התשובה הזאת היא חסרה. ולכן זה רצון השם עכשיו שהם יעברו, אל תלך ותעצור. והוא הולך ויוצא. ושם הוא מוצא את מותו. אגב, בדיוק בצורה שבה אחאב מצא את מותו, כפי שכבר הסברנו. ואם אתם זוכרים את דברי הגמרא במסכת מגילה, שדורשת את הפסוק בזכריה, ביום ההוא יגדל המספד בירושלים כמספד עדת רימון אשר נפל בביקת מגידון, אומר התרגום יונתן בן עוזיאל, כמספד אחאב שנפל בידי עדת רימון, וכמספד יושיהו שנפל בביקת מגידון, על הקשר שבין שניהם, ראו המספד בירושלים, המאמר המפורסם של הרב במאמרי הראיה, שתורף עניינו זה שאחאב זה הצד החומרי, הלאומי, ויושיהו זה הצד הרוחני של האומה. לא ניכנס כרגע לתוך המאמר הזה. אז אם כן, יש פה ויכוח עצום. ויושיהו היו ציפיות משיחיות. יושיהו רץ קדימה, יושיהו רוצה לאחד את הממלכות, יושיהו עושה מהלך מאוד מאוד גדול, והוא בטוח שאנחנו כבר שם. וזה מביא להמפיל אותו. ירמיהו עומד ומטריע. אבל שימו לב, אחרי שיושיהו יוצא ונהרג, נושא ירמיהו את הקינה, פסוק כ"ה, לא מצאנו את זה אצל אף אחד מהמלכים. ויקונן ירמיהו על יושיהו, ויאמרו כל השרים והשרות בקינותיהם על יושיהו עד היום, ויתנו לחוק על ישראל ואינם כתובים על הקינות. ירמיהו נושא קינה על יושיהו. הקינה הזאת היא כתובה על הקינות. הקינות זה הכינוי לספר רכה. בואו נקרא את הקינה של ירמיהו על יושיהו בספר רכה, במגילת איכה. מגילת איכה, פרק ד', פסוק כ'. אומר ירמיהו, רוח אפינו משיח אדוני נלכד בשחיתותם, אשר אמרנו בצילו נחיה בגויים. רוח אפינו משיח השם נלכד בשחיתותם. מי זה? אומרים חז"ל, זה יושיהו. רוח אפינו משיח השם. ירמיהו נושא קינה. זה לא סתם בכי על נפילתו של מלך צדיק, זה קינה. קינה מקוננים על חורבן. ירמיהו מבין שהיה פה שתי אפשרויות. אפשרות אחת, רוח אפינו משיח השם. ירמיהו תלה תקוות משיחיות ביושיהו. הייתה פה הזדמנות משיחית לאחד את הממלכות, לעשות תשובה, לעצור את כל התהליך. ברגע שיושיהו נפל, ירמיהו מבין שנגמר הסיפור. שמכאן הדרך אל החורבן צלולה. רוח אפינו משיח השם נלכד בשחיתותם, והוא נושא את הקינה הזאת. והקינה הזאת היא חלק מקינות החורבן, מקינות איכה. מהסיבה הפשוטה, כי כבר פה מיטתו של יושיהו זה לא רק מיטה של אדם פרטי גדול ככל שיהיה, ולא רק אפילו מלך, אלא זה סיום של תהליך. ההזדמנות האחרונה שהייתה לעצור את הגזרה, לשנות את מה שנגזר בימי מנשה, הייתה בימי יושיהו. וכשיושיהו נהרג, כשיושיהו יוצא למלחמה, אולי יושיהו רץ מהר מדי, אולי הוא התקדם מהר מדי, העם לא היה איתו, בסופו של דבר, ירמיהו נושא את הקינה. נעיר רק בסוגריים, לא נכנסנו לזה, שחז"ל אומרים שגם יושיהו, הרי הוא ידע מה מונח פה על כף המאזניים, וגם הוא בתחילת הדרך עשה גם צעדי מנע, שמא חלילה זה לא יצלח בסוף. ומה שהוא עשה, אומרים חז"ל, זה שהוא גנז את ארון השם. כן, בספר דברי הימים, בפרק שלנו, פרק ל"ה, פסוק ג', שימו לב, יש שם תיאורים שמתארים את הכנסת ארון השם אל המקום שהכין לו שלמה.
אין הכוונה לקודש הקודשים, כי מאיפה צריך להכניס אותו, הוא כבר היה שם. חז"ל באים ואומרים שיאשיהו גנז את הארון. הוא חשש, שמא אולי זה לא בסוף יצלח, והכל ייפול בשבי, ואכן ארון השם, אנחנו יודעים מכל התיעודים ומכל התיאורים, גם בתנ"ך וגם מחוץ אלו, ארון השם, זה היה הדבר, כן? כולנו מכירים את שער טיטוס ברומא, שרואים שם את המנורה. ארון השם היה צריך להיות שם. הוא לא נמצא, לא בבבל, ולא ברומא, ולא בזה, חז"ל אומרים שיאשיהו גנז אותו. זאת אומרת, זה מה שהיה מונח על כף המאזניים. להיות או לחדול, בצורה הזאת, בית ראשון. חס ושלום לא לחדול, אחריו יש בית שני, ובעזרת השם, בית שלישי, במהרה בימינו.